הדור הזה של הפוליטיקאים צריך ללכת הביתה, וצריך להביא דור חדש שיקבל יותר ערכים, כדי שיוכלו לראות בתפקיד שלהם שליחות, ולא תפקיד חלטוריסטי. לצערי, אני תמיד אמרתי, אין ראש ממשלה שיכול להיות ראש עיר, אבל יש ראשי ערים שיכולים להיות ראש ממשלה, כי הם אנשים הכי נגישים, הכי זמינים, והכי אנשים שאוהבים לבוא ולעזור לתושבים שלהם. אני אתן לך דוגמה, הם אמרה, דיברו כל כך הרבה על השינויים בשלטון, 30 שנה אני נמצא שם, אז אני אומר לך, כל מה שאת אומרת היה בעבר. עבדכם הנאמן נשלח על ידי השלטון המקומי לשבת עם שרים בממשלה. אני לא אגיד לכם מה כל שר אמר לי. 30 שנה זה הרבה זמן. אבל אני אזכיר רק את מאיר שטרית. הכי רציני, לקחנו את פקודת העיריות המנדטורית, ישבנו אחד מול השני, סעיף סעיף עברנו. סעיף סעיף עברנו, אומר לי מוטי, מה אתה אומר על זה, מה זה? הגענו את זה הסכמות. אבל במה הם אלופים כולם? בלדבר. אבל לא לעשות כלום. תיקו אותו באיזה מגירה, וזה נגמר עניין. אנחנו לא יכולים ראשי ערים להתנהל כמו השרים וכמו חברי הכנסת. התושב רוצה פתרון מיידי, עכשיו, אתמול. אז כל עוד הדור הזה של הפוליטיקאים, הרי טוב, לא אקלל עוד עוד פעם, אבל שהם אנשים לא רציניים, לא רואים בתפקיד שלהם שליחות, לא רואים בתפקיד שלהם שליחות, לכן המדינה נראית כמו שהיא נראית, וחטוף כפי יכולתך. תחטוף ותיקח כמה שאתה רק יכול. ככה זה נראה. המדינה תקרוס בגללם, לא בגללנו. אנחנו בשיניים נלחם לשמור על האופי של המדינה, עד כמה שאנחנו יכולים, ואני מקווה ומתפלל שמדינת ישראל מוטי על אפה ועל חמתם של הפוליטיקאים הרדודים האלה תמשיך להתקיים. נקודה של מה את רוצה? תודה, לא. אני לא רואה משרד ממשלתי אחד שיהיה מוכן לוותר על הסמכויות שלו. אנחנו חייבים לסיים. דקה שנייה, משפט אחרון. תודה רבה. שיהיה מוכן לוותר על הסמכויות שלו, כי הם אדונים. הם לא יכולים לוותר פתאום להביא לעירייה, לתת לו את הסמכות, לא. ואם יביא לך סמכות, יפיל עלייך את האחריות, אבל לא יממן אותך. תודה, מוטי.